יורד למים. לא, אנחנו נרד למים. אנחנו קודם עושים ארוחת צהריים. כבר צהריים, ואחר כך ממשיכים לשם. What a place. בטוח, כן זה. חברים, ארוחת צהריים. וואו, וואו. We have this for our own. מה הוא נכנס למים? זה אופנוע למים? סימנו את הדרך. אני רוצה להגיד לך משהו. לא ניתנת לי. הוא לא רטוב. נראה יש לו בגדים מיוחדים. למה? אולי תחתוך. כל השם? אנחנו עובדים על ציר. ולא, מנוע? מה אתה אומר? לא. הוא עשה לך במעצד השני. הוא עשה בשכל, הוא הלך על הקצה ועבר שם.
בטבע. כרגע זה בטבע. Either any place with a toilet, organized toilet, or it's only nature. In Elko. How long from here? About 1.5 hours. Excellent.